בימים אלו, יותר מתמיד, אנו ניצבים בפני אתגרים ביטחוניים חסרי תקדים. מה שפרסם הג'יהאד האסלאמי נטען כי מדובר בתרגיל המדמה פשיטות נגד מוצבים ובסיסים ישראליים. יכול להיווצר פה משהו שאף אחד לא מדמיין. אם אתה שואל אם אני מזלזל בפחדים שלך, כן, אני מזלזל בפחדים שלך. אנחנו נמצאים במצב של ערב יום הכיפור. כולם ידעו, כולם שמעו, ואף אחד לא רצה לעשות כלום. יהיה פה ועדת חקירה בסוף. ההרתעה הישראלית נפגעה. מפגן כוח חריג יתקיים היום ברצועת עזה. אנחנו בדרך לאסון. המציאות הביטחונית היא המציאות הביטחונית החמורה ביותר זה עשרות שנים. האחריות לחורבן בית שלישי תהיה עליכם. ועדת חקירה במובן של איך לא דאגתם למוכנות הצבא. הם דיברו במונחים אפוקליפטיים. את הזרות של ראש אמ"ן היום זה דבר חסר תקדים. כפי שאני רואה את זה, צה"ל בקשירות מלאה. שרים שדרשו לקבל עדכון על מצב הקשירות בצה"ל נדחו על ידי ראש הממשלה. אני חושב שאזרחי מדינת ישראל לא מקבלים את התמונה המלאה. מה אתה אומר לקצינים, לכל אנשי מערכת הביטחון, שלא יגידו לך את האמת, שיגידו לך את מה שאתה רוצה לשמוע? פה ניסיון בשבועות האחרונים לנסות להשתיק ולהרתיע את ראשי מערכת הביטחון. יש אופציה שאנחנו לקראת איזה קטסטרופה באירוע ביטחוני כלשהו, והם פשוט מכינים את התשתית, למצוא את האשמים, שחס וחלילה לא יאשימו את ראש הממשלה. הציבור צריך לדעת שאנחנו הולכים לחורבן הבית השלישי. אין קשר בין החקיקה לביטחון המדינה. ראש הממשלה נוזף בראשי הצבא, הוא מבקש להוציא הכחשה לדברים האלה. במערכת הביטחון מתחילים להבין את מה שקורה וטוענים, מנסים לגלגל עלינו את האחריות למצב. בימים האחרונים היה מי ששוחח עם הרמטכ"ל והשיא לו עצה, תעד הכל. את השיחות, את המפגשים. כאמור, בינתיים חמאס נהנית מעזה שקטה כדי להתעצם. לחמאס יש את התעוזה לקחת אחריות, לעשות נטילת אחריות ולדעת שישראל לא תפגע בו. ראשי חמאס מפגינים ביטחון עצמי גובר בעת האחרונה. האויבים מזהים שהפעם מה שקורה בישראל זה אירוע אחר. באופן לא מפתיע אולי מדברים על חודש הבא, ספטמבר, חגי תשרי. במסגרת אותו תרחיש לשיגור טילים ארוכי טווח. בחרו ממשלת ימין על מלא כי הבטיחו לנו ביטחון על מלא. חמאס פשוט מגביר את רמת הביטחון העצמי שלו. אין דבר כזה שהם מגיעים ככה לגדר בעזה בלי שזה חמאס. הם מזהים פה חולשה. לצד זה בחמאס מזהים הזדמנות, מזהים חולשה. הם מגיעים עם איזושהי מוכנות להסלמה. כאשר מאות פלסטינים הגיעו להתעמת עם לוחמי צה"ל. אירועים האחרונים ליד הגדר בעזה הם בדיוק הסוג שהוביל בעבר לסבבי לחימה. לכל שבاب الثائر على حدود. אנחנו רואים כבר התעוררות של מהומות על הגדר בעזה. עשרות אלפים שיגיעו לגדר, תהיו גם 10-20 חמושים שאמורים לחדור בתוך יישוב, לנסות לחטוף חיילים, לרצוח אנשים בתוך קיבוצים. התרגיל היום נועד להעביר מסר ברור לצד הישראלי. השקט היחסי בעזה מאז מבצע מגן וחץ הוא ממש לא סוף הסיפור. תקופות של שקט יחסי מגיעות אל סיומן ברעש גדול. אירוע בסדר גודל אחר. הכוננות הזאת תישאר לפחות עד אחרי חג שמחת תורה. חמאס מגביר את הקצב בכל יום. נראה שממש המחבלים מרגישים כמו בטיילת סמוך לגדר. בסוף זה ייגמר באסון. העבר נפתח חרף 14 ימים רצופים של עימותים בגדר. כך נראית כניעה לטרור. חמאס ידאג להפסיק את ההתפרעויות בגדר, בתמורה ישראל תאשר הקלות כלכליות לרצועה. אני חושב שעם ראש ממשלה כזה אנחנו יכולים לישון רגוע, להיות סמוכים ובטוחים. המדינה שלנו הולכת לאבדון על הקיר, ואנחנו מסרבים לראות את זה. אנחנו רואים שחמאס בנה בשקט אמצעים שבאמצעותם, כמו מצנחי חיפה, הוא יוכל להתגבר על המכשול הזה. הערכת אמ"ן מדברת על כך שהחשש למלחמה גדל. אני חושב שיש הפרזה בזה. חמושים, מחבלים, שנראה שפשוט חדרו עם הטנדר הזה לתוך העיר שדרות. החלטה של הנהגת החמאס להפגין איפוק וריסון חסרי תקדים. אירוע שאני לא זוכר כדוגמתו ובחומרתו בכל השנים שאני משדר כאן. חמאס ספג מכה קשה מאוד שבמידה רבה שיקמה את הרתעתנו לשנים ארוכות. בידיהם או גופות או חלילה כמובן ישראלים חיים. פה החזרנו את החמאס עשור אחורה.
תמונות שהן לא יאומנו, שחמאס מצליח לצלוח את המטרה האסטרטגית הגדולה שלו, להטיל את המערכה פנימה לתוך ישראל. אז ידעו כל אויבינו, אנחנו מקדימים לנפשם, בהרבה. להעיר את הצבא שיזרים לשם כוחות גדולים. בתוך קיבוץ בארי מסתובבים מחבלים. החמאס בעזה מאוד מאוד מורתע לאחר שומר חומות. רק כשחטפו אותה, אין לנו שום קשר איתה. חשוב להטיל ספק בהנחות היסוד המודיעיניות. בחמאס דאגו להנציח גם את הרגעים הקשים האלה. אנחנו כבר ידענו על תוכנית להעביר מאות מחבלים להיכנס ליישובינו, לקיבוצים, לחטוף חיילים ואזרחים, כמובן להרוג ולחמוק חזרה. אזרחי ישראל היקרים, כוחות חמאס פלשו הבוקר לשטח ישראל בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים.